שלום, היום נראה לכם איך להשתמש במסכת רק בישראל ולערוך באמצעותה בקלות טקס חגיגי בשילוב קטעי קריאה, שירים, סרטים והמחשות במהלך חודש הלאום ולקראת יום העצמאות. אז מה עושים? נכנסים לעמוד המתאים באתר חלון ירוק לצעירים של קקל, בוחרים בתפריט כתבות ואז במצגות למידה חווייתית ומקליקים על המצגת עצמאות ישראל בעברית. מקליקים על הקישור לחוברת ההנחיות ומדפיסים אותה. בחוברת נמצאים מהלך הטקס וכל קטעי הקריינות, 22 קטעים שאפשר לחלק את תפקידים לקבוצה. בנוסף לכך, רצוי שיהיה גם מנחה לטקס. את המצגת עצמה פותחים כאן. אפשר לצפות באונליין באינטרנט או להורידה להחסן נייד או למחשב. אם אתם מתכננים אירוע, מומלץ להוריד את המצגת, כך מהירות הגלישה ברשת לא תגביל את הצפייה. בואו ניכנס למצגת. היא נפתחת בשקופית רקע כללית שבזמן שהיא מוצגת, המנחה מברך את הקהל. אם תרצו, תוכלו גם להשמיע את ההמנון באמצעות הכפתור שכאן למטה. כדי לשלוט במה שקורה, העזרו תמיד בסרגל התחתון. קדימה, אחורה וכמה כפתורים נוספים שמיד נפרט מהם. על רקע השקופית הזאת תקריא קריינית מספר אחת. מילות ההמנון ששרנו יחד כעת הן המתאימות ביותר לתמונת הפתיחה שלנו. נפש הומייה הוא כמהה של יהודי המביט מרחוק אל ארץ ישראל. קריין מספר 2 יקרא את הקטע שלו על רקע אותה שקופית. 2000 שנה, נב ענד העם היהודי, זרוי כחול ופזור כאבק בארצות הגולה, נרדף וכפוף, שפוף ונכבה, ובתפילותיו, מדי יום ביומו, ובתוך ליבו פנימה, כיסופים לציון. אחרי שקריינים 1 ו-2 יסיימו, עברו לשקופית הבאה ולקריין מספר 3 וכן הלאה. מדי פעם יופיע כאן למטה כפתור צהוב עם אפשרות לפתוח שיר לשירת קריוקי. שימו לב לכך שבסרגל התחתון ישנם ארבעה כפתורים ירוקים קבועים. התקווה, כפתור שמאפשר לכם לשיר את ההמנון בכל זמן שתרצו. בתחילת הטקס, באמצעו או בסופו. שירון מכיל 28 שירים נהדרים שאפשר לשיר יחד בסגנון קריוקי כחלק ממהלך האירוע וכפעילות העומדת בפני עצמה. קולנוע. כאן תמצאו מגוון סרטונים הקשורים לתוכני הטקס. שומר מסך. מאפשר לעצור ולשלב תכנים משלכם בכל נקודה בטקס. למשל, שיר של מקהלה או זמר, ריקוד אומנותי, ביקור של אורח, הצגה וכדומה. שימו לב שאתם יכולים לסגור את שומר המסך ולחזור בדיוק לאותה נקודה במצגת בכל שלב שתרצו. זהו. כך מתקדמים במצגת ובקטעי הקריאה, מברכים, שרים, צופים בסרטונים, משלבים תכנים מיוחדים וחגיגיים שאתם הכנתם עם הקבוצה שלכם, ובעיקר, מתחברים לתחושת הישראליות והחגיגיות של חודש הלאום. הדרכה נעימה.